ערב טוב צופי ערוץ 20, ירושלים בירתנו המצחית, וגם לצופים שלנו והגולשים בדפי הפייסבוק של חדשות 0404 וערוץ 20, מוזמנים כבר כעת להגיב. כתוב לכם במשדר המרכזים ליטל שמש בפייסבוק, אבל זה לא, אני לא דומה לליטל. מה לעשות, אין לי שיער ארוך וקצת שונה, אז אתם בקונטרול. בוקר טוב אליהו. אז אנחנו כאן עם תוכנית נוספת, עם כל הדברים המעניינים שמתרחשים או לא מתרחשים בארצנו הקטנה והמיוחדת. עוד אין רן בר שפעת, ערב טוב. ערב נפלא. אתה מרחק הליכה מפה, נכון? הליכה ארוכה, אבל הליכה, כן. טוב, אתה אוהב ללכת, אבל אתה הולך בקטעים של בסדר. עורך דין יורם שבתל, הביגי זונט. הביגי זונט, בוודאי בימים אלה, בכל יום, אבל בעיקר בימי הקורונה הללו. ואם אנחנו מדברים על קורונה, הרי שמעתי אצל הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, שאנחנו במקום בינוני מאוד מבחינת התפקוד הכולל שלנו בקורונה, ואילו מנו שבע מדינות ששם המצב הוא הטוב ביותר. אני זוכר שש מהם. והמדינות הללו הן פינלנד, איסלנד, דנמרק, ניו זילנד, גרמניה ואוסטריה. ואני אומר לכם, ותכף אני ידגים את זה במספרים, שהמצב שלנו ביחס למדינות שבאספסוף האולפני אומר המחבל או תקשורתי שהן המדינות המובילות, מצבנו טוב יותר מכל אחת ואחת מהמדינות הללו. נתחיל בפינלנד. יש שם 3,369 חולים. מספר האוכלוסייה חצי משלנו. מספר החולים הוא שליש משלנו, אבל מספר המתים הוא יותר מחצי, 75. באחוזים 2.2. אצלנו 1.1. כלומר, 100% יותר מתים ביחס לחולים. פינלנד, כל הספסוף של האולפנים מתפעל ממנה. הלאה, נלך לדנמרק, מדינה עם חצי מהאוכלוסייה שלנו. שם יש 6,880 חולים, בערך 60% כמו אצלנו, אבל 321 מתים, כמעט פי 3. אחוז המתים 4.6, אצלנו 1.1. פי 4 ויותר מתים באחוזים מה שאצלנו. ניקח את מדינה מספר 3, אוסטריה. 10 מיליון תושבים, קצת יותר מאיתנו, וגם מספר החולים קצת יותר מאיתנו, 14,451. אוברבוס מיטטויטן, אבל מה עם המתים? 393, 2.7%, פי 2.6 מתים באחוזים יותר מאשר אנחנו. בוא ניקח את ניו זילנד, מדינת אי, אף אחד לא מגיע לשם, רחוקה אי שם בזזל. מספר האוכלוסין חצי מאצלנו. חולים 1,401, נחמד. מתים 9, עוד יותר נחמד. אבל כשאצלנו היו 1,401, היו 6 מתים. בוא ניקח את איסלנד. טוב, זה מדינה של 480 אלף איש. שוב, אי, מבודד לגמרי. 1,727 חולים, 8 מתים. אצלנו כשהיו 1,700, היו 7 מתים. כלומר, גם לגבי איסלנד אנחנו טובים יותר, ונסיים עם גרמניה. שם יש 135,550 חולים, 3,850 מתים, שזה 2.8, פי 2.7, 270% יותר מתים מה שאנחנו. ובכן, נתניהו, כשמדבר על מצבנו, מדבר בלשון המעטה. הוא אומר, אנחנו מבין התוצאות הטובות ביותר. הוא טועה. לא מבין התוצאות הטובות ביותר, אנחנו מקום ראשון בעולם ללא עוררין, ובמיוחד לגבי כל מדינה שיש בה יותר מ-10,000 חולים. מה שמעניין זה שהתקשורת יש לה שני מצבים. אם היו לנו הרבה מתים, וברוך השם שהמספר בשליטה, אם היו לנו הרבה יותר מתים, היום רואים יש פה מחדל, לא הכנתם את עצמכם כמו שצריך. בעזרת השם שיהיו מעט מאוד אנשים שיהרגו בגלל הקורונה, יגידו, הגזמתם, הפרסתם, למה עשיתם את הצעדים האלה? זאת אומרת, בכל מקרה, לא משנה מה נתניהו יעשה, התקשורת כבר תמצא איך לתקוף אותו מכאן ולכאן. ולכן, אני קורא לתקשורת הזאת, הספסוף המחבל או תקשורתי של האולפנים, דרך אגב, שמחתי מאוד לראות שגם טראמפ וגם בפוקס ניוז,
קוראים לאותו אספסוף באותם המילים. ומידיה מוב, אספסוף התקשורת. הם פשוט רואים האולפן הפתוח ושומעים אותך. בדיוק. כן, בדיוק. זה לא שרוח הקודש סיפרה להם. כן, כן, ברור. כן. אתה יודע, ועדת הקורונה רשותו של אופר שלח, שזה בכלל, אם כבר אנחנו מדברים על קורונה. כן, תראה, בוועדת הקורונה היה היום משהו מאוד, מאוד מעניין. בוא רגע נסתכל על התמונה הרחבה. יש לנו כאזרחי ישראל אינטרס שמישהו איננו אזרח ישראלי לא יהיה פה. אנחנו מדינת לאום, אנחנו לא רוצים כל מיני מיעוטים. אגב, המיעוטים האלה זה לא רק מסתננים, זה גם תיירים שנשארו פה הרבה אחרי האשרת ויזה שלהם, זה גם עובדים זרים שהחליטו להישאר פה. בזמן הזה של משבר הקורונה, הרבה מהם רוצים לצאת. מהרבה סיבות, הם פה לבד, אין להם משפחה, אין להם עבודה, אין להם פרנסה, כל הסיבה שהם באמת באו לפה כדי להרוויח כסף, הולכת ונעלמת. מה מדינת ישראל עושה? במקום לעזור להם לצאת החוצה, כשהם מבקשים, הם באים בפניות למדינה לצאת החוצה, מחליטים שרוצים לתת להם כסף. מסכנים, הם לא יכולים עכשיו להתפרנס בגלל הבעיה. אז החליטו לתת להם מענק של 2,700 שקל. עכשיו, בוא נדע על האמת, הכסף הזה לא רלוונטי. 2,700 שקל לא עוזר לאף אחד להתקיים. לא מתנגד לקבל 2,700 שקל, אבל לא זה מה שיציל אותם. אלא מה הרעיון של המענק הזה? המענק הזה מגיע מהכסף שנקרא פיקדון שהמסתננים והעובדים הזרים שמים כשהם מגיעים למדינה. למה? שיהיה להם תמריץ לצאת חזרה. אז מה הרעיון של הכסף הזה? להרוס את התמריץ שלהם לצאת. זאת אומרת, יש כבר אנשים שרוצים לעזוב. מדינת ישראל, בגלל אוסף של פקידים שהחליטו שהם ינהלו את האג'נדה של המדינה שלנו, הם גורמים להם תמריץ הפוך להישאר פה. אז יש ועדה, ועדת הקורונה. עכשיו, זה נכון, זה תמונה גדולה. עכשיו יש את משבר הקורונה, זה הזדמנות פז לקדם עוד תהליכים. אם אני לא טועה, כרגע התפוקה, הכמות כוח אדם שעובדת בנושא הזה במדינת ישראל היא בערך 20% מהכוח אדם שבדרך כלל עובד בזה. אם יש משהו שאמור לעבוד עכשיו, זה זה. עכשיו, בזמן הקורונה יש פה עוד משהו. למה שנטפל בעוד יותר מ-100,000 איש שהם לא אזרחים? אנחנו רוצים שיהיו פה כמה שפחות אנשים, ובואו נודע על האמת, הם גם כן ככה טיפה פחות מקפדים על ההוראות של הבידוד. הם, מי שרואה את התמונות טיפה מדרום... טיפה זה לשון המתה. כן, לא, כמובן, מי שרואה את התמונות מדרום תל אביב, הרי הם בשיא ההתקהלות שם. עזוב, דרום תל אביב, כותב אבישי גבאי, ערב טוב, למה בשום מקום לא מדברים על ההפגנה במדינת תל אביב? רגע, איפה שני... המשטרה שלו פיזרה אותה? עומד אנחנו ניגע בזה. שנייה, כן. לפני זה, רק לסגור את הסיפור על מה שהיום בוועדה. אז היום הייתה ועדה בראשותו של חבר הכנסת אופר שלח, שגילה לנו היום שזה לא הגיוני להצביע לאשכנזי או לגנץ, כי הם סתם גנרלים שלא אמרו כלום. מסתבר שהוא שכח שהוא זה שתמך בהם. אבל עם זה אני מסכים איתו. אני גם מסכים איתו, רק מפקיע שהוא סתר את עצמו מלפני כמה חודשים. בכל מקרה, הוא הביא לוועדה, צורה וירטואלית, כן, על ידי הוידאו, את רון חולדאי, שיסביר על המצב וכמה אנחנו צריכים להיות רגישים, אנחנו דווקא בתור יהודים. אבל הוא לא היה מוכן לשמוע אף אחד מהצד השני. מילה טובה לחברת הכנסת איילת שקד, שאמרה, רגע, אבל למה אתה לא מוכן לשמוע אנשים אחרים שיש להם דעה? למה יש לנו רשות מחוקקת? כדי לפקח על עבודת הממשלה. בדיוק בשביל מקרים כאלה, שהממשלה עשתה משהו שפוגע ברצון של אזרחי המדינה, הכנסת אמורה לדון בזה. הוא לא היה מוכן לתת לאף אחד שלא בדעה שלו לדבר. עכשיו, זכותו. סמכותו בחוק לעשות את זה. מה שמדהים זה שאני לא זוכר התנהגות כזו מאף אחד בצד הימני של המפה. לא לתת לבן אדם לדבר. לדבר. בשביל זה יש פרלמנט. פרלמנט לשאול פרלה. לדבר. לא נתן. פשוט... אני לגמרי לא מופתע. תראה, יש עתיד, זה מפלגה בולשביקו-פשיסטית, שנשלטת באופן מוחלט על ידי אדם אחד, שקובע בה הכל כרצונו, ובראש ובראשימה, ובראש ובראשונה את רשימת חברי הכנסת. ולכן התופעה הזאת של מספר 2 באותה מפלגה, יד ימינו של מספר 1, הבולשביקו-פשיסט, אל קאודיליו, ולכן הוא מתנהג בדיוק כמו שמצופה ממי שבא ממפלגה בולשביקו-פשיסטית. דבר היחידי שאני לא מסכים איתך, זה כשאתה אומר אופר שלח, ולא מוסיף מראשי הפודלים של יזבק. זה תמיד צריך להוסיף אחרי השם אופר שלח, מראשי הפודלים של יזבק. בואו נתייחס ברשותכם, אבישי גבאי שכתב שלא מדברים בשום מקום על המחאה הזאת של מדינת תל אביב, המחאה של הדגלים השחורים שאהוד ברק גנב מ-04 את הרעיון הזה של הדגלים השחורים. אגב, אבל הוא לקח את זה לצד שמאל נגד השחיתות. זה מאות היום מגיעים, בניגוד להנחיות,
בניגוד לנהלים. אגב, אבישי דיברו על זה, פשוט לא דיברו על זה שזה בניגוד להנחיות וכל הסיפור הזה. אתה יודע מה מרתיח אותי? לא אלה שהפגינו. אלה שהפגינו, אתה יכול להבין את הראש שלהם, אותם לא מעניין שום דבר, שמים קצוץ על הכל. אותי, מה שמרגיז, שלא ראיתי עשרות דוחות ממשטרת ישראל שנתנו שם. ואם זו הייתה הפגנה של חרדים, דוחות ומכות. בוא נעשה את הדברים על השולחן. אני מסכים לחלוטין, אבל עדיין מבחינתי זה גם וגם. כלומר, היו צריכים לחלק שם 150-200 דוחות לבריונים האלה, שאומנם בא עם גלים שחורים, אבל למעשה הם אדומים כהים. אבל העניין הוא לא פחות ולא יותר באמת במדיניות האיפה ואיפה. יש קהל שמתייחסים אליו איקס, וזה הקהל לצורך העניין, הקהל החרדי, ויש קהל שמאלני קיצוני אויב העם, שהוא יכול לעשות ככל העולה על רוחו. טוב, יש, כן. יש פה עניין שצריך לחדד לדעתי. אני מבין את המחשבה שאומרת, אסור למנוע במדינה דמוקרטית את היכולת לבצע הפגנה. בסדר, אבל יש גם איך אתה מבצע את ההפגנה. כבר דיברו על זה, אם אתה רוצה להפגין שיש עד שני אנשים בכלי רכב, למשל, זו צורה להפגין. גם אם הם שומרים 2 מטר, הרי היו שם כל כך הרבה אנשים, הם היו צריכים מתישהו לנוע, הם לא כמו המכונה הזו שאתה מוציא צעצוע ומנחית שם בן אדם, הוא צריך לנוע במרחב. בזמן הזה שהם נעים אין 2 מטר, זאת אומרת, כל הכללים שמבקשים להקפיד עליהם, הם לא יכולים לעשות את זה. זה לא הסיבה שבשבילה אפשרו לקיים הפגנות. לקיים הפגנות זה כדי למחות. אגב, היום בינינו, בעידן הזה של כל הטכנולוגיה והרשתות החברתיות, יש עוד דרכים. הסיבה שהם עשו את זה, לא ברורה לי. לא ברורה לי, אבל יכול להיות שזה כדי להראות לנו את האיפה ואיפה באכיפה המשטרתית. טוב, גיא עברות שכותב, אופר שלח אוהב רק את המעמד והסמכות, ולא את המטרה שלשמה הוא קיים. בסדר, אני לא יודע מה הוא אוהב, מה לא אוהב, אני רק יודע מה הוא מדבר ולא מדבר, זה גם... הוא ככה, שלח מזכיר לי קצת את... אני לוקח לצד אחר את, את פורר בוועדת הכספים, כאילו הוא מרגיש כזה על הגובה, עכשיו אחרי זה אומר תיגמר לו, לא? אז, אבל זה... סליחה כן. שאני כותב... בחצי שנייה. כן, נו. בהופעה הוא מזכיר לי את דרקולה. כשהוא מתחיל לדבר, הוא מזכיר לי את מפיסטו. אני רק אומר, זה מאוד משונה בעיניי, שהוא לא נותן לאנשים להתבטא בוועדה. זה דבר חריג כל כך, זה לא משהו שאנחנו רגילים לראות בכנסת. בולשביק או פשיסט? לא רגילים לראות את זה. שנייה לפני הפסקה, רק צ'רלי ששולח לכאן הודעות לוואטסאפ, ושואל, לאן הגעתי? למפעל הפיס, חביבי, אתה תכתוב את המספרים, אנחנו את המספר הנוסף. ולא נוכל ללכת לקחת את הכסף כי הכל סגור. מה לעשות? הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, גם עם השאלות שלכם מהבית, באמצעות את דפי הפייסבוק שלנו, ספר הפנים שלנו, כי שפטל ככה מסתכל עליי כבר בחצי עין, רק שאני אומר פייסבוק, אני קולט, אל תדאג, אני רואה מהצד. והוואטסאפ מה נשמע, מה קורה שלנו גם כן, גם שם 054-307-0000, אתם יכולים לכתוב לנו, לא לצלצל, וכי אין לאיפה לצלצל, ונענה על הכל. טוב, עורך דין דן מיארה, עורך דין דן מיארה מפנה אליך שאלה, עורך דין שפטל, אני אשמח גם שתתייחס אחר כך לעניין הזה, הוא כתב כך, עורך דין שפטל אמר שאין מספיק זמן לחוקק חוק נגד אנטי נתניהו, יש להם 21 יום, האם יש מקום לפסימיות? יש להם, הם יכולים לחוקק. לא בדיוק. יש בקושי 10 ימים שהכנסת יושבת. ופה מדובר בשלושה תיקונים לחוקי יסוד. בוא נעשה רגע סדר. אמר אדון גנץ שביום שני הוא מתכוון לכנס, להתחיל דיונים מלאים וכו'. נגיד שני, מועד הפתיחה. כן. אני אומר, תראה, יום שני, הכנסת יושבת עד יום רביעי, בדרך כלל, אבל נניח תשב עד יום חמישי. אז יש לנו מתוך, ביום שני, אנחנו נהיה במצב שיש עוד 15 ימים. עוד 15 ימים. עכשיו, מתוכם יש לנו פעמיים שישי שבת. זה 11 ימים. אחר כך יש לנו את יום השואה. זה 10 ימים. אחר כך יש לנו את יום העצמאות ויום הזיכרון. זה כבר 7 ימים, 7 או 8 ימים. 7. אני, כן, 7 ימים. לא משנה, כן. אני לא מאמין בשום אופן שבשבעה ימים אפשר לבצע 3 תיקונים כאלה בחוק יסוד. א',
ב', אני לא רואה שיש 61. אני לא רואה שיש 61. מה, זה רנדל? לא רק, לא רק. כל מיני עניינים. אני לא רואה... אני רואה 61 עם האוזר ועם אנדל. רואה אותם יופי. אני לא רואה, אני אומר שוב, א', לא בטוח שיש 61, ב', אין זמן. כל סטודנט למשפטים לומד בשנה א' בדיני חוקה או משפט חוקתי, כל מוסד והשם שלו, יש לו שאלה במבחן. נניח ורוצים להעביר חוק יסוד בצורה מאוד מאוד מהירה. כן? שלושה חברי כנסת רוצים בלילה להעביר חוק יסוד, האם זה חוקתי או לא? זה קצת מעניין, כי יש לנו שני חוקי יסוד שעליהם בנויה כל ההפיכה השיפוטית, המהפכה השיפוטית של אהרן ברק, שאם לוקח גם את הקואליציה וגם את האופוזיציה ומחבר אותם ביחד, אני לא מגיע למחצית מחברי הכנסת. אבל בשאלה הזו, כל סטודנט למשפטים לומד שאתה לא יכול, אתה לא עושה שינוי מהותי כל כך, בלי דיון ציבורי רחב. רוצים לעשות שינוי בחוקי יסוד? אפשר. האם הם יכולים לעשות את זה בשלושה ימים? כמו ששפטל אומר, הוא יושב ראש הכנסת, הוא יכול להריץ את הדיונים האלה, לקצר אותם. אפשר לעשות הרבה דברים. אני רק אומר, אני מגלה, זה לא מפתיע אותי, אבל אני מגלה שבזמן שיש אנשים מהצד היותר לאומי של המפה הפוליטית, שנהגו בכבוד כלפי הצד השני, וכשהיו רוצים למנות אנשים לוועדות שונות, היו מבינים שגם לאופוזיציה יש מקום להשמיע את הדעה שלה, כרגע זה לא מה שקורה. עכשיו, האם בתיאוריה הם יכולים לעשות את זה? הם יכולים. זה רק מראה שכל מה שהם קשקשו לאורך כל השנים, זה שטות אחת מוחלטת, וכל מה שאכפת להם זה לדבר מפוזיציה, להרוס את כל כללי המשחק ולקדם את האג'נדה שלהם. אגב, זה גם כולל יציאה לבחירות רק לראשות הממשלה. הרי את זה הציע אריה דרי לא כשהיו 9 ימי חקיקה, אלא כשהיו 10 ימי חקיקה, ואמרו איך אפשר לעשות מכאן ולעכשיו ולבחירות האלה הבאות חקיקה כזאת בעוד חוק יסוד. אי אפשר, בשום פנים ואופן. עכשיו להבין... פתאום אפשר? אני אומר לך, א', אני לא רואה 61, ב', אין זמן. התיאורטית הוא קיים אבל. תיאורטית, כן. צריך רגע להבין משהו. אבל אתה יודע איזה פער יש... צריך שאתה נאור למשוך עוד את השבוע איתו, אבל אתה יודע איזה פער יש בין תיאוריה לפרקטיקה, הרבה פעמים. לא במדינת היהודים שבגץ נמצא בה, והנשיא ריבלין שהוא כמו בגץ, לא יודע, לא... רגע, רגע, יש עוד דבר, שתמיד, דווקא אלה שרוצים להעביר חקיקה כזאת, תמיד אומרים, מה אומר היועץ המשפטי של הכנסת? קשה לי לומר שהיועץ המשפטי לכנסת יבוא ויגיד להם, חבר'ה, אתם יכולים לעשות 3 תיקונים, כולל חוק בחירות חדש, כלומר, עניין בחירות חדש במסגרת חוק יסוד הכנסת, כן? ב7 ימים, בלי שום דיון וכיוצא בהם. אגב, הוא עצמו אמר שאי אפשר בשום אופן, כשדרי רצה לעשות חוק יסוד, שהבחירות מועד ג' יהיו רק לראשות הממשלה, למיטב זיכרוני, היועץ המשפטי של הכנסת אמר, אי אפשר בתוך זמן כזה אתה קצר. אתה מסכים איתי שיושבים שם אנשים שהם גנבים, מנסים לגנוב את השלטון. אתה מסכים איתי? זה... עכשיו, גנב שבא לגנוב, אין אצלו אי אפשר. אומרים לו, תקשיב, אתה תעלה בחלון, אתה טיפול מקומה שלישית. הוא אומר, סדר, אני הולך בחלון. אני לא בטוח, אני לא מאמין בהם. החבר'ה האלה כבר באמצע ההפיכה נמצאים. הכל נכון. והם עשו. הכל נכון, אבל אני אומר עדיין. יש מכשולים בלתי אווירים לדעתי בדרך לחוקק סדרה של תיקונים לחוק יסוד, לשני חוקי יסוד, והזמן, מה לעשות, לא עומד לרשות הכנסת לעשות את כן. זה. בוא, אז צריך להבין שחקיקה, עזוב חקיקה כזו שהיא בוודאי מהותית, חקיקה הכי פשוטה, היא לא אמורה להיות מהירה. מהיר זה משהו שהצבא אמור לעשות בזמן לחימה. חקיקה זה תהליך איטי, שאמורים לשמוע מהציבור. ככה זה... כן, ככה צריך להיות. רגע, ככה זה אמור להיות. כן. חקיקה בנוגע לדברים שהם מעין חוקתיים, אפשר להתווכח על הנושא הזה, אם בכלל... לא, לא, הם חוקתי לחלוטין. זה מדובר בתיקוני חוק יסוד. יש ויכוח, האם יריב לוין כנראה היה חולק עליך, כי הוא היה אומר שחוקי היסוד אין להם מעמד חוקתי. אבל בוא נשים את זה כמעין חוקתי. בסדר, נתפשר, כי זה לא הנושא. בית המשפט קבע, זה המשפט כרגע בארץ. בית המשפט העליון קבע שכל חוק יסוד הוא חוק חוקתי. זה דיון, אני שם את זה בצד. אני חושב שאפשר להתווכח גם על זה. אגב, זה גם לפי החלטת הכנסת, עוד משנת תשי"א, שנקראת החלטת הררי, החוקה תחוקק בצורה של סדרת חוקי יסוד. אני מסכים, אני שם רגע על הדיון הזה בצד, בואו נקרא לזה מעין חוקתי. העניין הוא שחוקים כאלה אמורים לקחת עוד יותר זמן.
עכשיו, מה הדרך לקצר בחקיקה? יש שתי דרכים. אחד, בהחלטה של ועדת הכנסת. אין כרגע בדיוק ועדת הכנסת, זה הוועדה המסדרת. והדרך השנייה זה להביא את זה לאישור הממשלה. למה רוצים שייקח הרבה זמן בחקיקה? כדי שנבחרי הציבור והממשלה יביעו דעה. הממשלה בוודאי לא תכין את החבל שאמורים לתלות אותה ביחד עם החבל הזה איתו. ולכן הדרך היחידה שהם יכולים לעשות את זה, אתה צודק אגב, הם יכולים, אבל זה באמת פשוט לשבור את הכלים, להתעלם מכל העקרונות של דמוקרטיה, לא רק בישראל, של דמוקרטיה בכלל, של רעיון, של הליך חקיקה, של איך אמורים לקדם, איך מקבלים הסכמה רחבה במדינה כשמדברים על דברים מעין חוקתיים. יכולים? יכולים. אבל זה יהיה משהו שפשוט נדון לשנים. מה שכן, יש פה עוד עניין שאפשר להכניס לתמונה, שברור שהצד של נתניהו גם יפנה ישר בהתחלה, כמו שאמרת, גם ליומש, ואחר כך גם לבגץ, וכל דבר ינסה לעכב בעוד יום. עוד יום, כל דבר כזה הוא מושך. אני גם מציל לך, אדון ראש הממשלה בנימין נתניהו, עוד שבוע וחצי, שבוע. תכניס את ג'לג'וליה לסגר. חצי כשימה משותפת לא יוכלו להגיע. ואין הצבעה, אין ידיים. אין 61, אבל אתה אומר שגם לא בטוח של 61. לא, אבל הסגר לא יתפוס לגברי חבר. לא, אני צוחק, זה היה בשביל ה... טוב, יש לנו זמן, יש לנו זמן. בועז מנס ציונה, איזה שם יפה יש לך. אין דברים כאלה. הוא כותב, שואל אתכם, מה רע בהחלטת הנשיא להעביר המנדט לחברי הכנסת? זה העניין הזה של הוועדה המסדרת. תראה, מה שהנשיא עשה הפעם, זה באמת שבר את כל השיאים. כולנו זוכרים כשנתניהו לאחר מועד ב' קיבל את הרכבת הממשלה כשהיו לו 55, ולא הצליח להרכיב ממשלה, אוטומטית זה עבר לגנץ. נכון. עכשיו, מה בית הנשיא מפרסם הודעה עכשיו? הנשיא הגיע למסקנה שלנתניהו אין שום סיכוי. סליחה, אז למה הוא נתן לגנץ עם 55? אם לנתניהו אין שום סיכוי עם 59, איך הוא נתן לגנץ עם 55? עכשיו הנשיא אומר, אני ביררתי עם יועז הנדל ועם האוזר, למה לא הלכת לברר עם ליברמן אחרי מועד ב' שאמר שלא יקים ממשלה ועמד במילתו אז? לא יקים בשום אופן ממשלה שקיומה תלוי במשותפת. אז ריבלין לא הלך לשאול את ליברמן, תגיד, אתה כן תצטרף לממשלה כזאת או לא תצטרף לממשלה כזאת? בקיצור, יש כאן מעשה נוכלות, רמייה פוליטית, הנשיא משקר את העם, הוא נוהג איפה ואיפה, כאשר היה ברור לגמרי מה שאני מבין כאן באולפן, ואני לא במערכת הפוליטית, כשגנץ קיבל אחרי מועד ב' את היכולת להרכיב ממשלה, אמרתי כאן, באולפן הזה, כל יום. אין סיכוי בעולם, אפילו של אחוז אחד, שהוא יצליח להרכיב ממשלה. אז אם אני יודע את זה, הנשיא המדינה לא יודע את זה, אבל בכל זאת הוא נתן לו את האפשרות לנסות ולהרכיב ממשלה. לנתניהו לא. בושה, חרפה וכלימה. אין שום דרך אחרת להגדיר את המצב הזה. כן, האמת שזה מאוד מוזר, המהלך הזה של ריבלין. אני מסכים עם כל מילה, אני חושב שזה פשוט כל כך צבוע להתנהג בצורה מסוימת מועד אחד אחורה, ועכשיו להתנהג בצורה הזו. אולי יש כאן איזושהי דחיפה במודע או שלא במודע שנלך לבחירות רביעיות, כן, מכיוון שזה... יש כאן דחיפה לאם גנץ לא יכול, בניצ'קה חוטצ'קה, לא יכול להרכיב ממשלה, אז לפחות שיעשו חוק שנתניהו לא יכול להיות ראש ממשלה. זה הסיפור, ואין בלתו. ומי שעומד בראש הקשר הזה זה ריבלין, הוא ולא אחר. ואיך אני יודע את זה? אחרי מועד ב' הוא הטיל את התפקיד על נתניהו עוד לפני, הוא התחיל בהתייעצויות עוד לפני שהיו תוצאות רשמיות. הפעם היו לנו בחירות בשני למרץ למניין העקום, והוא הטיל על גנץ את התפקיד רק ב-16, שבועיים זמן. למה הוא חיכה שבועיים? שבין השכחו תשכה. ויזבק יגיעו להסכם על הקמת ממשלת זדון, קלון ובגידה. כן. זה הכל. טוב, אני רוצה רגע ממש שנייה לפני עוד דקה הפסקה. לפני הפסקה רק אספר לכם היום שהיה לי יום ממש מרגש. בחלק מהיום הייתי כשעה בערך בשיחת זום עם בוגרים של עמותת שלמים, שזה אלה חבר'ה שהם בוגרים מבעלי שיתוק מוחין. חבר'ה מדהימים, נפלאים, חכמים, עם עשייה, באמת שאין דברים כאלה, גם תרומה רבים, הם כבר עשו גם צבא והכל. הייתה לי שיחה ממש על סף דמעות מרוב התרגשות מהדברים שהם עושים, והם גם צופים בנו עכשיו. רציתי להגיד לכם תודה רבה
חברים יקרים, על זה שהכנסתם אותי אליכם, ולקחתי חלק היום בפעילות יחד איתכם, באמת, עשיתם לי את היום, תודה רבה, ואנחנו נמשיך לשתף פעולה כולנו ביחד למען עם ישראל, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, ויש לי גם שאלות כאן על משהו שלא רציתי כל כך לדבר עליו, אבל אתם שואלים, אז אני אעלה את השאלה הזאת. בינתיים גם יורם וקלין משוודיה שכותב לבריו היקר, חקיקה אמורה להיות איטית ובשיקול דעת, אבל כדי להוציא את נתניהו מהמשוואה זה יהיה מהיר. אבל, כמו שהסביר שפטל, אני רוצה לקנות את הדברים שהוא אמר, אני חושב שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים, אבל גם המהירות הזאת לא תספיק להם, לפי מה שאני מבין, ככל הנראה. לא תספיק להם, זה בסימן לא... בסימן שאלה גדול, גדול מאוד, לגבי 61. רק אני רוצה לומר עוד דבר בהקשר הזה. הווה ונראה, הרי בניצ'קה חוטצ'קה, יזבקה סבצ'קה, כלומר, בני חוטה, הפודל של יזבק, עכשיו מנהל מסע ומתן לממשלה בראשות נתניהו. איך אפשר להיות עד כדי כך מושחת פוליטית, לבוא יום אחר כך, אם זה מתפוצץ, ולחוקק חוק שנתניהו לא קשר להיות ראש ממשלה בגלל כתב אישום. מה, היום אין לו כתב אישום? טוב, ראינו שחבר הכנסת עופר שלח אומר שזה לא הגיוני שרמטכ"לים שלא אמרו כלום התמודדו לראשות הממשלה. הוא שכח שהוא זה שדחף אותם לפני יומיים. אז כנראה שאין כל הציניות. אני מדבר כרגע לא על עופר שלח, שממנו אין לי בכלל שום ציפיות, אלא אני מדבר על בניצ'קה חוטצ'קה, יזבקה סבצ'קה. כן? הפודל של יזבק. שמה הוא אומר? הוא אומר היום, בוא, בתנאים כאלה וכאלה וכאלה, ניכנס לממשלה בראשותך. חרף כתבי האישום שיש נגדך. כן? ואם לא מקבלים את התנאים שלו, אז למחרת הוא יבוא ויעשה, בוא נעשה חוק יסוד, שלמי שיש כתב אישום לא יכול לכהן כראש ממשלה, לא יכול להיות מועמד לקבל את ראשות הממשלה. שיא הצביעות, השקר והתועבה הפוליטית עלי אדמות. אני רואה לי שעשה אגב שמור לבוגי יעלון כרגע. כן. על זה שהוא שינה לחלוטין איזה שקרים, זה שקרים, אנחנו לא רוצים לשבת עם המשותפת, ואז הוא בא בטענות להאוזר והנדל, שהם לא מוכנים פעם אחת לשבת עם המשותפת. כן. אני חושב שזה... לא יאמן, שזה מה שיהיה... לא יאמן, הצוללן הזה. לא יאמן. תראה, יש קטע שאני ראיתי שרץ ברשתות, הוא לפני איזה 7-8 שנים מדבר בטון תוקפני, אבל נכון, כלפי בית המשפט העליון, שנותן לעצמו סמכויות בלי שום אחריות. ולמצב הזה צריך לשים סוף. אמת? עכשיו הוא מראשי תומכיה של הדיקטטורה של בגץ. למה? משרת אותו. כי היא נגד המחנה הלאומי. עודד מיוון, מה יש ביוון עכשיו? עודד, תעלון, בוא הביתה. טוב, עודד מיוון, כותב לנו, מדוע הנשיא עריך ביומיים את המנדט לגנץ, אם במילא ממשיכים בשיחות. שאלה טובה, אבל יש תשובה מאוד פשוטה ומהירה. אם היו מבקשים הפעם, היה מעריך עוד פעם, העיקר לשמור על עוד אפשרות שנתניהו יודח. נכון. למשוך את הזמן. כל מה שעושה אדון ריבלין, מאז תחילת סבב הבחירות הנוכחי, לפני למעלה משנה, זה רק דבר אחד. כל דבר יהיה נהלך ושקרי ככל שיהיה, ובלבד שהסוף יהיה שנתניהו לא יהיה ראש ממשלה. זה מה שמדריך כל צעד שלו ללא יוצא מן הכלל. ואז ישאל השואל, אם ככה, למה הטיל עליו פעמיים להרכיב ממשלה? כי לא הייתה לו ברירה. פשוט לא הייתה לו ברירה. נקודה. כן, אני חושב שכן רק כדאי שהציבור יבין את האבסורד של מי שרוצה לחוקק כרגע חוקים נגד נתניהו, אין לנו ועדת כנסת, אין לנו ועדת חוקה. זה אומר שזה כל כך פרסונלי ומגוחך. אין דיון. זה פשוט לעשות, להתעלם לחלוטין מכל החוקים של הדמוקרטיה, להעביר חוק פרסונלי, שגם זה דבר שהוא הזוי במדינה דמוקרטית. אין ועדות כרגע. אין כרגע ועדות, אבל מוכנים להתכנס רק לדבר אחד. לא לדבר גם על הדיונים האלה שיש תמיד, כשמעלים דברים, כשמעלים הצעות, יש דיונים והסתייגויות וכל זה. זה גם לא יכול להתרחש בפועל בתקופת קורונה. אין ועדה, בועז. אבל הם יעשו את זה בלי זה. אין כרגע ועדה, יש ועדת חוץ וביטחון. אבל עצם, תראה. כשגנץ בא ומאיים... אולי יביאו את זה לוועדת הקורונה. אבל שנייה, כשגנץ בא ומאיים,
אני חושב שתסכימו אותי שניכם שגנץ נראה ככה על פניו שליח של בגץ, תלך אהרון ברק וכולם. אתם מסכימים איתי עד כאן? לחלוטין. אין ספק שאם הוא בא ומאיים, הוא בא ומאיים, יש לו את הגב שלהם שהוא יכול לאיים עכשיו. אין בכלל... אז את אומרת, זה אני מאמין שהם יכולים לסדר את זה. ככה אני רואה את זה. הדיקטטורה של בגץ צועדת עקב בצד אגודל, לעתים באמצעות העושה הדבר ביום-יום שלה, קרי היועמ"ש, כל דבר שיביא לסילוקו של נתניהו מראשות הממשלה, בגץ לא יפסול. חד וחלק. בגץ לא יפסול שום צעד בדרך לסילוקו של נתניהו מראשות הממשלה. טוב, עוד מעט אנחנו נעשה עוד ספקולציות לגבי האוזר הנדל כי שואלים אותי, אבל לפני זה, ספיר ראובן מדברת על ליברמן שאמר שזה לא ממשלת אחדות. אמר את זה היום בראיון, גם שמעתי שזה לא ממשלת אחדות. מצד שני, הוא מציע לגנץ לאיים על נתניהו כדי שיצרף אותו. תשמע, האיש הזה באמת הזוי. הוא הזוי, הזוי, הזוי. אין לי הסבר אחר לתופעה הזאת שנקראת ליברמן. תראה, יש פה שני דברים. אחד, שנאה יוקדת מטורפת לנתניהו, שמביאה אותו עד כדי כך שהוא מוכן להיות מראשי הפודלים של יזבק. זה דבר ראשון. והדבר השני, הלא פחות חשוב, זה שהוא נמצא במצב ללא מוצא. בגלל כל התרגילים שלו, בגלל כל התעלולים שלו, הוא היום עומד במצב, ואני מתעלם לגמרי מהסקר שקר, הולכים לבחירות, הוא לא עובר את אחוז החסימה, כי אין שום סיבה להצביע בעדו. הוא לא לשון מוזניים. בבחירות הבאות זה ברור לחלוטין. אין, כלומר, תהיה השקפתו של מי שתהיה, תמיד יש לו ברירה יותר טובה בעד מי להצביע מאשר בעד ליברמן. ולכן, יחד עם עוד דבר מאוד חשוב, הוא, עיקרון היסוד שלו בחיים הפוליטיים, הוא עיקרון של העולם התחתון. וזה הוא מעיד על עצמו. הוא אומר, נתניהו שלח אנשים להלשין עליי במשטרה, צריך לחסל אותו. ככה הוא אומר, זה בניגוד לקודים שלי. מה, איזה קודים? זה קודים של העולם התחתון. מי שהולך למשטרה להלשין על איש עולם תחתון, אותו איש עולם תחתון צריך לחסל אותו. ממש אחד לאחד קודים של האונטרוולט. כמובן שכל חיסון פוליטי אנחנו מדברים, כן. אני מקווה שאתה צודק, אבל אני לא בטוח, מכיוון שאני כן רואה אנשים שאומרים, יש להם אינטרס להצביע לליברמן, מה הוא? הם גם רוצים את נתניהו בחוץ, הם חושבים שליברמן יכול להיות כלי לדבר הזה, וגם הם פיתחו כזו שנאה לכל מי שיש לו כיפה שחורה על ראשו, שהם אומרים, או, הוא הצליח להיכנס, ואני רואה את זה ברשתות החברתיות. יש להם את יש עתיד, למה להצביע בעד ליברמן שהוא, יש לו סטיות ימניות, למשל, הוא הגיש עכשיו הצעת חוק, אחרי שהחלום עם יזבק נגוז, הוא הגיש הצעת חוק לספח את כל היישובים על פי תוכנית המאה טראמפ נתניהו, כן? אז יש לו עוד אי אלו סטיות ימניות, אז אני אומר שוב, מי שימין, אז יש לו את המחנה הלאומי. מי ששמאל, שונא נתניהו, שונא חרדים, יש לו את יש עתיד. מי שחשב שהוא לשון מוזניים, הוא כבר מזמן לא. אין שום סיבה להצביע בעדו. לכל מי שמאחד הסיבות הללו הצביע בעדו, יש לו היום חלופה יותר טובה. אז אני אומר, יכול להיות שהסיבה מבחינתם זה מישהו שלכאורה, אני לא מסכים עם הדעה הזו, אבל נאבק במה שנקרא הגוש החרדי. ולהגיד שזה יש עתיד במקומם, אני לא בטוח. אגב, ביש עתיד בזמנו היו יותר רבנים מאשר בש"ס. כבר לא. זה, בסדר, היו בזמנו. לא. ולכן... עכשיו, הולכים עכשיו, כבר לא, זה מת. אתה לא יודע, יאיר לפיד יכול להחליף את הרשימה של הח"כים. זה נכון, זה מת. זה מת. אני מאוד מקווה שאתה צודק, אני לא עוד כל כך אופטימי, אני זהיר אחרי שראיתי שליברמן הצליח להחיות את עצמו מחדש כל פעם. תראה, כבר בבחירות האחרונות הוא היה בירידה, כי כבר אז ראו שהוא לא באמת יכול להביא לממשלת אחדות, עוד שקר שלו. אבל זה אחרי שהוא הייתה לו עלייה מאוד מאוד גדולה, זאת אומרת, צריך להבין, הבן אדם שבבחירות הראשונות מועד א', 2019, על פי כל הסקרים... בואו חברים, בואו נתקדם, כי יש לנו עוד מיליון שאלות, אנחנו לא נספיק לדבר על הכל, רק לאלה שעוד מצלצלים, מהמספר שנתנו שבוע שעבר לקונטרול, בשביל מה? אנחנו לא פרסמנו את המספר הערב, לא מעלים לשידור, המספר לא שריר וקיים ולא קשור לתוכנית הזאת, אז אין מה לצלצל, זה מיותר. תנו לחבר'ה בקונטרול קצת שקט.
יש לי פה שאלה שלשניכם, מיכה דדון מבאר שבע כותב, שלום לכם חברים וערב טוב, רציתי לשאול את שני עורכי הדין המכובדים לגבי אמירה של שופט העליון מלצר על מינוי שופט בדימוס לפקח על עבודת הממשלה, האם זה חוקי? לא, להגיד דברים הוא יכול, אבל אני כמובן חושב שזה הזוי. אגב, יש איזשהו חוסר הבנה כל כך מהותי בין המחנה הלאומי למחנה שרואה את עצמו נאור, בעיקר בעיני עצמו. כשאומרים שיהיה מישהו שיפקח על הממשלה, מה הם בעצם אומרים? אומרים, הדעות של הציבור לא מעניינות אותנו, אז מה אם 2 מיליון איש הצביעו לנתניהו? הם לא יודעים מה הם עושים. אנחנו נמנה מישהו, במקרה, הוא גם אחד מהחונטה שלנו משופטי בית המשפט, והוא ידע נכון איך לנווט את המדינה. יש מותר עוד... מותר לו להגיד את זה, אבל זו כמובן מחשבה הזויה. יש עוד עניין בעסק הזה, והוא... טוב, נעזוב, זה למעשה אני... בקיצור, הוא יכול להגיד את זה, אבל צריכים רגע להבין מה המשמעות שלה, כאילו מחנה הדמוקרטיה נאור. הם אומרים, העם טמבל, העם לא יודע, אנחנו נקבע בשבילו על ידי איזה מישהו שבמקרה מהחברה שלנו. השאלה היא, האם זה חוקי? ממתי בגץ, בשבטו כדיקטטורה של בגץ, מתעניין בחוק? יש לנו חוק יסוד, ברור לגמרי, חוק יסוד הכנסת, סעיף 7א, שעל פיו... מי שלא מקבל את מדינת ישראל כמדינה יהודית, לא יכול להתמודד בבחירות לכנסת. פירושו של דבר שלכל חלקי המשותפת ללא יצא מהכלל, אין מקום בכנסת. למה הם בכנסת? משום שבגץ לא מתעניין במה שכתוב בחוק, ועושה חוקים כאוות נפשו באמצעות פירושים שלא אחד ולא שניים פרופסורים הגדירו אותם כשוד משפטי. אמת. אגב, אם אפשר עוד מילה אחת על בגץ, היום היה מקרה מאוד מעניין שבגץ היה סוף כל סוף עם טיפה שקיפות. עכשיו, יש מקרים, אני שם בצד מקרים שבאמת מדובר בדלתיים סגורות, ואפשר אפילו להתווכח על בתי משפט מחוזיים ובתי משפט שלום, שבהם זה יכול להרתיע את העדים אם זה יצולם. אוקיי, בגץ אין עדים. אין עדים בבגץ, דנים במה שדנו בו בבתי המשפט הקודמים, בערכאות הקודמות. ולכן איזו סיבה יש... או דיון ראשוני, בגץ זה דיון ראשוני. בסדר, גם, לא, בסדר, או בית משפט עליון. כן. איזו סיבה יש שלא תהיה שם שקיפות? שקיפות בכל מקום, בכנסת, בדיונים בוועדות, אבל כשהשופטים... אגב, אני לא יודע אם מישהו ראה פעם דיון בבגץ, איך הם יושבים שם, זה בפני עצמו, זה מאוד מאוד מעניין, אני לא רוצה לשבת ככה, כי זה קצת ירוס את המיקרופון, אבל לראות את זה, ממה הם כל כך חוששים? למה הם מפחדים שתהיה מצלמה משודרת, שתראה איך הם מתנהגים, איך הם מתייחסים לצדדים, מה הם מפחדים שהציבור יראה? מהדברים האלה. לך, כשיש מצלמה, היחס יהיה שונה. ברור. באותם מקרים סלקטיביים שהם יבחרו מה לצלם, מתי ולמה. טוב, יאללה, חברים, אנחנו צריכים רגע לצאת לפני היציאה, רק נעדכן שבדיון שרים שהתקיים כעת בראשות ראש הממשלה, התקבלה הצעה של שר הביטחון נפתלי בנט לפתיחה מלאה של המשק, מסחר, ייצור ושירותים, בכפוף לעמידה בכללים ומגבלות שיקבעו עד לצאת השבת, זאת אומרת, מרחק, מסכות, אי עמידה בהנחיות תגרור סנקציות, מן הסתם כספיות, פליליות אולי. כלפי בעלי עסקים, ישראל מתחילה לצאת מהסגר, זו הכותרת, וידענו שזה הולך לכיוון הזה, רק לא ידענו מתי ואיך, עכשיו אנחנו יודעים פחות או יותר איך. אחרי ההפסקה, חברים, אנחנו נהיה עם סיפור מעניין של אלוף וקצינים בצהל, נגד שוברים שתיקה. טוב, זה ברור שזה הגיוני, אבל עוד מעט תשמעו את הסיפור, כל זה אחרי ההפסקה. אולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, רגע תגובה של אופירה מוריאל, כותבת כך, התוכנית שלכם מעצבנת אותי, אפשר לקבל תשובה? אם כל מהלך הבגץ הזה אינו חוקי, מדוע הממשלה מקבלת וזורמת את זה? כי לא שואלים אותה, אין רוב. פשוט וקל, אם היה רוב ימני, לא היה את הסיפור של בגץ. אם ליברמן לא היה לוקח אותנו לבחירות בגלל העניינים האישיים שלו, כבר שנה לא היה הסיפור הזה של בגץ. דיקטטורה של בגץ. כן, שנה, כבר שנה הדיקטטורה של בגץ לא הייתה מתקיימת. אבל זה יותר מבגץ, בואו נודע על האמת, זה מחדל מאמצע שנות ה-90, שרק... כן, אבל אני מדבר על עכשיו, על עכשיו, להסביר את העניין הזה. מאמצע שנות ה-90, אף פעם לא היו 61 אצבעות בכנסת כדי לחסל את הדיקטטורה של בגץ. נכון, נכון. ולכן היא קיימת. נכון, לכן זה לא רק השנה האחרונה. זה מחדל של הגוש הלאומי, שלא זה לא זיהה, מחדל, זה אף מחדל פעם לא היו לו מספיק אצבעות. שלא זיהה את זה בתור משהו שצריך, כיפה שצריך לכבוש. רק נציג את עורך דין צור פלק. ערב טוב. עד שהגעת אלינו סוף סוף, אנחנו פה כבר איזה חודשיים.
או אני יודע כמה הקורונה הזאת, כמה זמן הקורונה, הרבה זמן. אנחנו פה כבר הרבה זמן, עד כאן, עוד מעט אנחנו נהיה עם הסיפור הזה. אני רוצה לפני זה לחזור על הסיפור הזה, כן, אני חושב שזה... על ההודעה. כן, כן, אני חושב שזה העניין כרגע. זה העניין כרגע, זה אפילו הודעה ברמות של היום, הודעה דרמטית, אפשר לומר. וההודעה היא כזאת, אני מקריא אותה, שיצאה מלשכתו של השר נפתלי בנט. בדיון שרים שהסתיים כעת בראשות ראש הממשלה, התקבלה הצעת שר הביטחון נפתלי בנט לפתיחה מלאה של המשק, בסוגריים, מסחר, ייצור ושירותים, בכפוף לעמידה בכללים ומגבלות שיקבעו עד לצאת השבת, חיטוי, מרחק פיזי, בדיקת חום, חבישת מסכה וכדומה. אי עמידה בהנחיות תגרור סנקציות כלפי בעלי עסקים. אני חושב שראוי שנתעכב על זה שנייה. במילים אחרות, ממש אפשר לומר בקרוב, יהיו הסנקציות, הסבירו מה הסנקציות האלה. עיצומים. עיצומים, כן, נכון, זו מילה יותר מכובדת ועברית בעניין הזה. ולמעשה, חברים, עניין של עד לצאת השבת, הכללים האלה יפורסמו, יקבעו, יעברו בהחלטה. כנראה גם כשמדברים על עד צאת השבת, אני רוצה להסביר לכם את מאחורי הקלעים. צריך לשאול את היועמ"ש, שיגיד אם זה בסדר. קרי, קרי השליח של הדיקטטורה של בגץ ביום יום. צריך לשאול את היועמ"ש, אחרת מחר הייתם יכולים לצאת, וכבר היום היו סוגרים את העניין, אבל שמנדלבליט, כוכב הקלטות, עד שהוא יגיד מה שהוא רוצה להגיד, ועד שהוא יקבע מה שיהיה, זה מה שיהיה. וככה לא יגעו לו בקלטות, הוא קובע. אני מוכן לאמר על הדבר הבא. ברגע שהתחילו לפתוח את המשק, שאגב בעיניי זה צעד נכון, אני מפרגן פה לחלוטין לשר נפתלי בנט, ברגע שהתחילו לפתוח את המשק, מה יגידו? רגע, זה מוקדם מדי. זאת אומרת, כשהתחילו עם הסגר, אמרו, למה אתם סוגרים אותנו? פותחים את המשק, כאילו, למה אתם פותחים אותנו? כי יש אנשים בתקשורת בישראל שכל מה שמעניין אותם זה להתלונן. אני אגיד לך מאיפה זה מגיע, זה מודל שוודי שעובדים בו כעת. זו מדינה דומה, פחות או יותר סדרי גודל. זה לא המודל השוודי. זה לא המודל השוודי. יש שם 1,000 מתים. שם החליטו אבל לפתוח. בסדר. יש בשוודיה יותר מ-1,000. אגב, גם אוסטריה. גם כבר בכיוון הזה. אנחנו לא ככה לפתוח את כל המשק. הרבה יותר טובים מהמודל השוודי. המודל השוודי התחיל במשהו הפוך. אומר, אנחנו לא סוגרים בכלל ומתנהלים רק על פי הנחיות. ראו שזה לא עובד. מה שאנחנו רצינו לעשות במדינת ישראל, זה נקרא לשטח את העקומה. זאת אומרת, ברגע שאנחנו קצת שולטים על זה ורואים שהגרפים משתנים, אז אפשר לפתוח את זה, כי יש גם נזק ממשק שלא מתפקד. לכן אנחנו מודל הרבה יותר נכון ומתוחכם מהמודל שכרגע שקיים באוסטריה ובשוודיה. ולכן אצלנו 140 מתים, ושם יותר מ-1,000. נכון. טוב, יש המון תגובות בעניין הזה. חברים, השוק מתחיל לחזור. מתחיל לחזור לעניינים, הצבע, הצבע מתחיל לחזור לפנים. ומה אתם תראו פתאום דבר ראשון? אני אגיד לכם, פתאום מהמיליון האלה דורשי עבודה או כמה, זה התחיל להצטמצם ולהצטמצם, וכל הקשקשת הזאת שאנחנו מדברים עליה כזמנית, יגלו שגם זה היה בלוף. טוב, בואו נספיק עוד דבר. עודין צורפל, כלוף וקצינים בצהל בבגץ נגד שוברים שתיקה והאיחוד האירופי. ערב טוב. אני אוהב לקרוא כותרות כאלה, רק המילה בגץ מפריעה לי, כי מה זה מעניין בגץ, אתה יודע. אז אני אסביר, אני אסביר. אתה לא מאמין בהם בכלום. שנת 2016, תחקירן של ארגון עד כאן, נכנס לתחקר בתוך ארגון שוברים שתיקה, נותן עדויות שלו, שניים או שלושה תחקירנים שעד כאן שלחה, ואנחנו קולטים לאט לאט שאנחנו מאבדים את השאלות ואת מה שנעשה שם, שבשוברים שתיקה שואלים שאלות שלא אמורות להישאל. שוברים שתיקה מתיימרים להגיד שהם נגד זוועות הכיבוש, עוולות הכיבוש, והם בעד לסיים את הכיבוש, אבל הם שואלים שאלות ש... אני אתן דוגמאות, מה יחידת 504 עושה, מתי אתם בדיוק עושים מערב חוצה גדר, מתי לא, איפה בסוריה בדיוק המערבים חוצה גדר, הנשק רואה יורה, מי מפעיל אותו, הכתב"ם החדש, מי שולט בו, וכל מיני שאלות שביניהם לבין שאלות עוולות הכיבוש, אם יש או אין. מבצעיות שאסור בתכלית האיסור לשאול כאלה. נכון. אנחנו הוצאנו את זה בזמנו בחדשות ערוץ 2, יחסית מאומה גדולה גם תקשורתית. שוברים שתיקה קפצו מהר להגיב ואמרו, מה פתאום, לא הבנתם, לא פה, לא שם. הגשנו תלונה במשטרה. המפכ"ל מקבל את התלונה, מעביר את התלונה לפרקליטות, אומר, זה שאלה... בעייתית פה, זה סעיף עבירה שהגשנו את העבירה הזה על מגע עם סוכן זר, כי אני רוצה להסביר למה יש פה חשד למעבר שהחומר עבר גם למדינות זרות, וריגול ואיסוף חומרים, והפרקליטות אומרת לו, אל תחקור, לא פותחים בחקירה. אנחנו מגישים ערר ליועץ המשפטי לממשלה, היועץ המשפטי לממשלה אחרי שנתיים נותן לנו תשובה, שגם זה אחרי שהגשנו בגץ כדי שנקבל תשובה, אני סומך את ידי על הפרקליטות, לא פותחים בחקירה מחוסר עניין לציבור. נורא, חוסר עניין לציבור.
בהחלטה הוא אומר... אולי באמת, בוא נעצור כאן רגע, אני רוצה, יש כאן עכשיו שלושה עורכי דין, נאשם אחד, בואו תסבירו לי, חברים, פעם אחת, את הפקקטה, חוסר עניין לציבור. לי יש עניין, לך יש עניין, לך יש עניין. מה זה חוסר עניין לציבור? זה חוסר עניין לזה שמחליט שזה חוסר עניין לציבור? א', היום כבר היום לא קוראים לזה ככה. ממש ככה. עכשיו, לבוא ולומר שהסוגיה הזאת אין לה עניין ציבורי, זה שיא ההפקרות המשפטית שאפשר לרדת אליה. וגם שיא שקר. אני אומר, הפקרות זה לרבות הרבה דברים, לא רק רמייה. זה השיא של השיאים, לבוא ולומר שהסוגיה ששוברים שתיקה, כנופיה פוליטית בוגדנית, שממומנת באופן מוחלט או על ידי מעצמות זרות או ישירות במיליוני שקלים על ידי האויב הערבי באמצעות קרנות ערביות מרמאללה, כן? לבוא ולומר שמעשים שלהם שגובלים בריגול אפילו, אפילו בריגול, שזה אין עניין לציבור לחקור את זה, זה פשוט שערורייה שאין חמורה ממנו. האם פנייה של, אני יודע, 30 אלף איש במכתב שחתומים עליו... לא, זה לא אומר כלום. לא, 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 לא. בקיצור, העניין הציבור הזה זה סתם המצאה. לא, העניין ציבורי זה אחד העילות שלא לפתוח בחקירה. יחד עם אין ראיות, ויחד עם הדבר השלישי... אין אשמה. אין אשמה. חוסר אשמה, כן. כן, חוסר אשמה. חוסר אשמה, אין ראיות, אין עניין לציבור. מזכיר לי שוב את מנדלבליט. כל המילים שאתה אומר, מזכיר לי אותו, איך הפכו לו שם את הסיפור. אין עניין לציבור. אתה יודע למה זה מקביל. בדרך כלל למקרים שהם עבירה פלילית, אבל הם כל כך זניחים, הם כל כך חסרי משמעות, שגם אם באופן טכני יש כאן עבירה, אין עניין ציבורי אמיתי לעשות חקירה, ואחרי החקירה להגיש כתב אישום ולנהל משפט. זה באופן אובייקטיבי, משפטי, פרשני, נכון, אין עניין לציבור. עניין זעיר, שולי, שלא גורם שום נזק של ממש, ולכן לציבור אין עניין להכניס את כל כובד המשקל הפלילי לעניין הזה. אז אני רק אחדד אפילו יותר. בדרך כלל סוגרים תיקים מחוסר עניין הציבור. אי פתיחה בחקירה מחוסר עניין הציבור, זה דבר שהוא לא אפשרי לפי החוק בעבירת פשע. ועבירת ריגול זה עבירה של 14 שנות מאסר. סעיף 59 לחוק סדר הדין הפלילי קובע, נודע למשטרה על ביצוע עבירה, אם על פי תלונה ואם על פי דרך אחרת, יפתח בחקירה. אולם בעבירה שאינה פשע, רשאי קצין משטרה, שלהורות שלא לחקור אם היה סבור שנסיבות העניין בכללותן אינן מתאימות לפתיחה בחקירה, שזה חוסר עניין לציבור. כאן זה עבירת פשע, ולכן אנחנו סבורים שבכלל אין סמכות ליועמ"ש או לפרקליטות שלא להורות לפתוח בחקירה. מעבר לזה, באה הפרקליטות ואומרת, אנחנו בדקנו את זה, זה מקסימום מידע שמור מה שהבאתם ולא סודי, ולכן אנחנו סוגרים, וקיבלנו את והתרשמנו מתשובותיה של מנכ"לית הארגון בחדשות 2, שדרך אגב התמחתה אצל פרקליט המדינה. מה אם הזכרת אותם פה, תיזהר. זה פעם שתשאית את ה... הייתה המתמחה של פרקליט המדינה בעבר. ששכרה ממומן בין השאר על ידי קרנות ערביות, על ידי האויב הערבי. אז בוא, אני אגיד לך בדיוק את המימון. אנחנו הגשנו את העתירה יחד עם תנועת הביטחוניסטים, הביטחוניסטים בתנועה של אלופים בצהל, גרשון הכהן ונוספים, שבאו ואמרו, חבר'ה, יש לא רק את מפקדים למען ביטחון ישראל, יש גם את הצד הימני של המפה. הגשנו נגד היועמ"ש, נגד שוברים שתיקה, ונגד המדינות שמממנות אותם. נגד מדינת בריטניה, נגד בלגיה, נגד הולנד, נגד האיחוד האירופי. בריטניה נתנו סדר גודל של 350 אלף שקל לפרויקט איסוף העדויות. בלגיה נתנו סדר גודל של 660 אלף שקל לפרויקט איסוף עדויות ספציפי. והולנד גם נתנו סדר גודל של... של 42 אלף יורו, תמורת 42 עדויות, ממש, אתה רואה איזושהי אלימה. המומחים שאנחנו הבאנו, שזה אלוף משנה במילואים ורב סרן, שתפקידם היה אחראים על ביטחון מידע ביחידות שהם היו, באים ואומרים, מעבר לשאלות ששוברים שתיקה שואלים, ולמידע הספציפי שכבר יש להם שהוא בעייתי, אם תשאל את אותם שאלות שהם שואלים, אנשים שיודעים את התשובה ורוצים לשתף אותם, בוודאי יש פה חומר שהוא סודי וסודי ביותר. ולכן, אתה חייב לחקור כדי לדעת מה קורה עם זה, במיוחד ששוברים שתיקה ממומנים על ידי גוף זר, מדינות זרות, והם בעצם מחויבים בעדויות שלהם להעביר אותם.
כי משלמים לך על איזשהו פרויקט מסוים, ואם אתה לא משלם עליו, אם אתה משלם אותו, אתה מצפה לקבל אותו. ולכן ששואלים שאלות חיילים, איזה כלי נשק יש בדיוק ומי מוסמך להפעיל אותו, אנחנו צריכים לצאת מנקודת הנחה שכל השאלות שאומנם הן ידידותיות לנו, אבל הן עדיין לא אמורות לדעת את זה, מקבלות, יכולות לקבל את המידע. הן לא ממשלות ידידותיות. אף אחת מהן איננה ידידותית, כי כולן באמצעות שוברים שתיקה ועוד 26 כנופיות פוליטיות בוגדניות, ללא יוצא מן הכלל, כולם חותרים תחת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, הלכה למעשה. ונותנות כספים בין השאר לבנייה ביהודה ושומרון, בלתי חוקית לערבים. גונבים כאן משטחי אדמה, כדי לעצור את הרצף הטריטוריאלי ולתת להם להשתלט. יש פה עוד הרבה, הרבה, הרבה דברים מסביב. בואו נעדכן אתכם ממש בשתי הדקות האחרונות, שבין השאר גם מגבלות התנועה, ממש בקרוב, התנועה מהבית, האישית שלנו, 500 מטר. או, אפשר לצאת לריצה. כן, מה עושים אנשים? הולכים עם ה-Waze, הגעת 500 מטר, תחזור, סופרים צעדים, מה? כאילו, שוטר, תפס אותך, אתה אומר לו, אני בזה... אני יכול להגיד לך, אני בקבוצת טריאטלון של ירושלים, והחבר'ה משתגעים מהעובדה שהם הולכים לרוץ. יש לי חבר שרץ 100 מטר מסביב לבית. גם את זה, בסוף השוטרים אמרו לו, תפסיק, זה מפריע. אתה אומר משתגעים, אני חושב שרץ, מי שרץ קילומטרים כ-100 מטר מתחת לבית, הוא משוגע בלי קשר. אבל זה כבר סיפור אחר. אבל בקרוב, חברים, ממש עניין של זמן קצר, לדעתי כבר סוף השבוע הזה, 500 מטר, וכל הדברים שדיברנו עליהם, אני אומר לכם, עכשיו שפטל, אתה תיסע עם הפור שלך בדרך הביתה, אני אסע עם שלי, כל אחד עם שלו. בוא נתערב שבדרך אתה תראה עכשיו הרבה יותר כלי רכב מאתמול, כי פה רק במדינה שלנו רק מדברים על ריח של הקלות, אתה כולם מתחילים לצאת בחוצה. יכול מאוד להיות, אבל אני עדיין סקפטי שמיד ביום ראשון אכן תהיינה הקלות כאלה. אני נדהם לשמוע את הדברים, נדהם ממש לשמוע אותם, ואני מטיל בכל זאת ספק בכל הנוגע לביצוע הלכה למעשה של פתיחת כל המשק. לא, לא אמרו פתיחה, אמרו בשלבים. כן, כן, טוב, עדיין זה צריך לעבור אישורים ודברים כאלה. פתיחת כל המשק. מה שבטוח לפני הפתיחה שיש לנו סגירה, הסגירה של התוכנית. זה נכון. שמסתיימת, עורך דין יורם שפטל, עורך דין צור פעל, עורך דין רן בר שמעון, ואנוכי... מאיפה הגעתי את בר שמעון? רן בן שמעון. רן בן שמעון חברי מהכדורגל. שחקן כדורגל אני לא יודע. רן בר יושפט, ואני בועז גולן בלי תואר. כל אחד עם הצרות שלו. זהו, עד כאן חברים, האולפן הפתוח, ואנחנו ביום חמישי. אתמול אכלנו ארוחת חג, אחר ארוחת שבת. חוזרים לבשל. כן, חוזרים לסירים והכל. עכשיו עם חמץ, מותר כבר. תהיה שבת קצת שונה ובאווירה המשפחתית. שיהיה לכולנו שבת נפלאה, וכרגיל, לכל חיילינו הנפלאים, שרק עכשיו מתחילים קצת לשחרר חלק מהם הביתה. תודה לכם על העבודה הנפלאה. תודה לכם שבזכותכם אנחנו יכולים לחיות בשקט במדינה שלנו, עם ביטחון, עם סגסוג, עם הכל. חברים, את התקופה הזאת אנחנו נעבור בקרוב ונצחק עליה אפילו. אני מאמין, בטוח. שיהיו בשרות טובות, שבת שלום, ורק שימרו על עצמכם. זה מה שחשוב, כוחנו באחדותנו. לילה טוב, המשך צפייה, מענה.